מה קורה חברים? כאן אורי, נטע ואני, אני פה. אנחנו עושים לכם סרטון מיינקראפט. כן, יאללה בוא נתחיל. למטה זה אני נטע ולמעלה זה אורי. הבנייה הטובה יותר זה הלמטה. הבנייה הטובה יותר זה הלמטה. ואם אתם רוצים שנעשה עוד סרטון פיפה, אז אנחנו... תנו לייק וסאב. כן, נגיע ל-170 לייקים, ניתן לכם וגם נגלה לכם איפה יש פריימים. כן, אני יודע. וגם רולאפסים וכל ועוד הטרנדים. טוב, אני למטה נטע. עדיף לכם להסתכל על למטה, הלמעלה זה אני רק בונה פה את הבית של עידו. שנייה, תראה. אני עושה סגנון כזה בערך. אני עושה איך קוראים? שם את זה. לא, תראה. טוב, אז אני על למטה נטע. תסתכלו על למטה יותר וגם על למעלה. אין לכם מה להסתכל על למעלה כל כך, אבל אתם יכולים גם... שנייה. ואני בסגנון הזה בונה. אני בונה כמו כזה, כמו הזה של הווילג'רים, וממשיך ככה. יש כאן בריכה. גדול, יש כאן קריפר על העשייה. וזומבי מים מתחת למים, שמתם לב? וזומבי מים מתחת למים פה. לא מתוכנן, באמת. אז אני עושה בית ככה, ואז לכאן. כן, עכשיו אני אעשה לכם ציור. עכשיו תסתכלו על הלמעלה. עכשיו אני הצטרפתי לסרטון ועכשיו אני אעשה ציור. תסתכלו על הלמעלה. זה הבית שאני בונה, זה הבית של נטע, זה הבית של אילי שהוא עכשיו לא איתנו, הוא ברומניה, וזה הבית הקודם שלי ושל נטע. זה הבתים של הווילג'רים, זה המטוס שלנו. שזה לא באמת מטוס? וזה סתם משהו? זה בית ספר ענקי, וזה... שזה לא באמת בית ספר. זה בית ספר. וזה הבית של אורי. שנטע בונה אותו כי הוא מטורף בבנייה, אז הוא ביקש ממנו. וזה הבית של גב. רגע, תראה את הבית שלי, שנייה, תראה את הבית שלי. זה הבית של נטע, הוא עדיין בהתחלה. זה הבית שלי, זה הבית שלי. זה הבית שלי. זה עדיין בהכנה. וזה הבית שלי, גם בהכנה. טוב, עכשיו אנחנו ממשיכים לבנות. לא ראיתם נגיד... רגע, מה לא? טוב, יאללה. ממשיכים לבנות. יאללה. טוב, אני עכשיו אעשה את הקירות. יש לי בית גדול, כאילו אני בונה בית גדול לחבר שלי. גם מטרת לייקים מזכירים 170 לייקים, ותעשו סאב אם אתם רוצים סרטון פיפה. מגיעים ל-80. אנחנו בדרך להגיע ל-100 רשומים, כן. ב-80 רשומים עושים סרטון פיפה כאן. ב-100 לייקים אנחנו עושים... מה שאתם תגידו בתגובות. נעשה סרטון של טרנדים, מה שאתם רוצים. יאללה, סאב ולייק, יאללה. נעשה אולי סרטון... טוב, יאללה, בואו לא נחפור לכם, יאללה, בואו נבנה. אורי בינתיים מצלם. אני מסתכל אם הכל בסדר. אני בינתיים בונה. מזכיר לכם, אני הלמטה, עידו הלמעלה, הוא החליף את אורי. כן. תגידו לנו אם יש משהו כזה שאתם יודעים, שאתם רוצים שנעשה לכם. כן, אם אתם רוצים נעשה לכם אולטימייט בפיפה, משחקים. רוצים שנעשה לכם לייב, פיפה, לייב. אם אתם רוצים עוד סרטוני מיינקראפט של העולם הזה או עולם חדש בסורווייבל, מה שאתם רוצים. אגב, אנחנו עכשיו בקריאיטיב, אם לא שמתם לב. אני פחות אוהב קריאיטיב, אני לא משוויץ או משהו.
גם זה. רוצים שנעשה לכם סרטון איפה אנחנו גרים, ונגלה לכם על סרטון שאלונים. כן, סרטון שאלות. מה שבא לכם. תכתבו בתגובות. אופי תרנגולת. זה הסרטון השני שלנו, אחד זה האחים שלי, וזה עם חברים שלי, אז אנחנו מתרגשים. סליחה אם אנחנו חופרים, אז... עידו, יש לי תחושה שאתה עושה קצת טעות. כן, וגם אנחנו משחקים בפלייסטיישן. כן, אנחנו משחקים בפלייסטיישן 4 של עידו. טוב, אני עובר עכשיו לקיר השני טיפה. רשמו לערוץ. עידו, אל תחפור. הוא רוצה שנחלוף לו. וואלה לא. מצטער, אבל וואלה אני לא רוצה. זה יהיה סרטון היום קצר, כי זה סרטון ראשון שלנו. כן, אנחנו... כן, אבל מחר, עוד כמה ימים אולי נעשה לכם סרטון פיפה או משהו. מחר אולי. מה שתרצו. תאמרו לא, בתגובות לא מה מחר. עוד כמה ימים. תאמרו בתגובות מה אתם רוצים, נעשה לכם עוד כמה ימים את מה עד שתרצו. יום חמישי אני בחופשה, אז אני לא יכולה. כן, מקסימום... גם אני עוד שבועיים בחופשה. סתם. אני כבר טסתי לחו"ל פעמיים בחופש הגדול הזה. לצרפת והולנד. אני הולך לטוס לטורקיה. ממליץ כי ממש היה יפה. ובצרפת ראיתי את יובל שמנה בתחרות טיפוס, וראינו אותו בתחרות, וגם ברחוב ראינו אותו, והוא סיים מקום 36 מתוך כל העולם. זה מאוד טוב לי. אני ונטו עושים בתים בסוגים אחרים. אנחנו שנייה מזיזים, שתראו יותר טוב. גם יש לנו ניתן בסוויץ'. הנה רואים. יש לנו כאן אוזניות אינדר. אמרתם את זה, תפסיק לחפור. תקנו. מה אתה עושה? רק אומר, אני עכשיו. שיקנו. טוב, יאללה, אני עכשיו טיפה אמשיך את הגג. אני אעלה, מה אתה מזכיר, נטע? אם אתם לא יודעים מה בעצם אני בונה, אז... בתים. אני בעיקר בנאי מטורף. כן, נטע הכי טוב פה. בבנייה. רגע, נטע, תביא לך את השאלה שלך. שנייה. ואם אבל נטע, יש לך משהו טעות. ואם אתם רוצים לדעת באיזה ספורט נטע, אתה רואה את הטעות. אנחנו בהפועל פרדסיה בכדורסל, כן, זה... ואנחנו עולים לד'. לא, מה זה? לא הקראתי. עדיין. הנה, אין לי את הבלוק שם נער. לא, זה לא טעות. זה לא טעות, לא משנה. טוב, שתדעו, אני בונה כאילו ככה קוביות. שבית בסגנון אחר. בסגנון עץ כזה. אבל ואני עושה כזה כמו בית חצי כזה של וילג'רים, ממשיך עד לכאן, ואני עושה איזה כמה יציאות לבריכה הזאת שאני לא בניתי, שיש שם קריפר שעכשיו יעוף למים.
הוא לא ההפקה כזה. טוב, יאללה, בוא נמשיך. ותכתבו בתגובות איזה סרטון אתם רוצים. טוב, עכשיו לא נחפור לכם. כן, איפה בשקט. וגם אולי נעשה ולוגים, מה שאתם רוצים. כאילו אולי אתם תיפגשו איתנו באיזשהו מקום. או שאנחנו נבוא אליכם. מה אורי? בוא נשים טיפה טורצ'ים. טוב, יאללה, בוא נמשיך בקיר הזה. לא, כן. וואי, לידו יש פה מלא טעויות. ככה הוא רוצה. אח שלי, שלו עכשיו בארץ, להראות לך. תעשה אורי בוא. רגע, שנייה, אח של עידו, עכשיו שנייה יבוא. הנה אורי. תכופף. שלום. טוב, אנחנו ממשיכים בסרטון. שנייה, רגע. אנחנו שנייה עושים משהו. טוב, אני צריך ללכת.